שלום, רוצים לצלם פה, איפה אפשר פה לצלם? בתוך החנות דגים אתם רוצים לצלם? אה? מה זה? הם רוצים לדעת איפה מיגל התחילו. הרבה חיי אני נמצא פה ורואה את המקום הזה מתפתח וזה חלק ממני, ככה אני מרגיש. המקום הזה הוא בעצם מקום של הגשמה. אנשים אידיאליסטים שהיה להם חלום לעשות מחקר במקום שאף אחד לא צופה למצוא שם מחקר כמו הגליל. הייחוד שלנו שאנחנו גם לא רק חושבים על עצמנו, אנחנו חושבים גם על הסביבה שאנחנו חיים בה, ואנחנו רוצים לפתח את הסביבה שאנחנו חיים בה. במקום הקטן הזה יש רוח האל כביכול, אנחנו מצליחים לעשות דברים שהעולם מחפש. העיקר אני חושב זה אנשים שנמצאים פה, הם עושים את המקום. כל מה שקורה פה זה דבר שצמח מלמטה, והוא כנראה מאוד נכון. מרגש אותי כל יום לבוא לעבודה, אני מוכרח להגיד, עדיין. באו פה לעשות מחקר על אפשרות של שימוש בקרקעות הקבול בחולה לצורכי אנרגיה. לשם כך היו צריכים להקים מעבדה. אמרתי, אם עושים דבר כזה בגליל, מן הדין שהמעבדה תקום בגליל. הייתי עושה תורנויות ברפת, אז השיחה הייתה בעצם ליד הרפת, בין החליבות. וככה התחיל בעצם להתגלגל הקשר הראשון שלי עם דן. קיבלנו את הבניין הזה ונכנסנו לפה, ופה הקמנו מעבדה לחומרים שהביאו מהחולה, שאותם היינו צריכים לבדוק. התוצאות של המחקר היו שהנזק האקולוגי שיגרם לעמק החולה יהיה באין שיעור יותר גבוה מהתועלת של הפקת הקבול הלגנית לאנרגיה, והחליטו לא ללכת לזה. אז החליטו לפייק את העסק. לא רצינו לסגור ולהגיד נגמר העניין וסוגרים, אלא להפך, רצינו לראות איך אפשר להמשיך לפתח את העניין. דן לבנון בא ואמר, יש פה איזה 5-6 דוקטורים בקיבוצים, במקום שילכו לחפש עבודה בחוץ, בואו נפעיל אותם פה. אנחנו רוצים להקים מכון מחקר בגליל, אף אחד לא אישר לנו ואף אחד לא יאפשר לנו להקים בבת אחת מכון גדול. אבל אנחנו נקלוט עוד חוקר ועוד חוקר, ובהדרגה נקים את מכון המחקר. כשגמרת דוקטורט באוניברסיטה העברית, היה לי שתי אפשרויות, או להגר לארצות הברית, או פרופסור דן לבנון, הציע לי אז שאנחנו נבנה פה מכון מחקר. שאלת אותו, מה אתה יודע לחקור? הוא אומר, אני עשיתי מחקר על דו-חיים. שאלת אותו, מה זה טוב? זה מחקר שקשה לגייס לו כסף, ותועלת מעשית לא תשמח ממנו. אם אתה יודע לעשות מחקר בדגים, בוא תבוא ונמצא לך תעסוקה במחקר בדגים. הוא אמר, כל מה שתורם לגליל זה טוב. הרעיון היה שאנחנו עושים מכון מחקר שלוקח את התוצרת החקלאית, ממשיך את שרשרת הערך, מה שנקרא, למוצרים חדשים ושווקים חדשים וכן הלאה. אם אנחנו רוצים תעשייה בגליל, את צריך שיהיה מאחוריה גם מחקר וגם אנשים, ובעיקר צריך שהאנשים של הגליל יישארו בגליל. פנינו למדען הראשי של משרד התעשייה ומסחר, וסיפרנו להם על מה שאנחנו רוצים לעשות פה ואוספים פה, והדבקנו אותם בהתלהבות של העניין הזה. התחלנו לפתח שיטות שונות, הרבה מעבר לדמיון הראשוני שלי, ואז התחלתי להרגיש את הרצון שלי להתפתח הלאה. והגענו לשלב שהיינו צריכים מה שנקרא פיילוט. הנה. מה שלומך? בסדר. אתה וחצי, זיכרונו לברכה, בניתם פה את הפיילוט. הוא היה עובד של מיגל, והתפתחה מזה תעשייה. עד היום פועל פה מפעל, גליל ארומה, הוא בעצם ההמשך של אותו מחקר. הנה אנחנו נפגשים פה, כל פעם שהוא פוגש אותי, אנחנו נפגשים ונזכרים בימים שעבדנו ביחד במיגל. עוד שהפרויקט היה בחיתולים. בהצלחה. תודה רבה לך. הקצב ההתפתחות של מיגל היה עצום. אנחנו עברנו לקליטה של תלמידי מחקר, סטודנטים לתואר שני ותואר שלישי, ולכן היה צורך גם במקום פיזית, גם תוספת ציוד. היה פה ביקור של שר התעשייה, שהיה אז אריק שרון, שהוא אומר, אנחנו בעד להקים לכם בניין. העניין הוא, הבניין חייב לקום בקריית שמונה.
3, 4. תמיד דור ראשון של כל אתר הוא דור מופלא. והאנשים האלה, הם צריכים להיות אלה שמקבלים את הדור הבא ולהנחיל להם את התרבות שלהם. התאהבנו בגליל, היינו האיש שלי ואני מדריכים בבית ספר שדה חרמון, והייתי כבר אחרי תואר שני, באתי לדן לבנון ואמרתי לו, דן, בבקשה, תאפשר לי לעשות פה את עבודת הדוקטורט שלי. אני באתי ממקומות באמת, שני מקומות גדולים ומרכזיים בעולם, אבל זה היה קרוב לבית, זה היה קודם כל מקום נחמד, אמרתי, זהו. אני מתחבר למקום הזה, וזה היה המקום שלי. הגעתי אז למיגל, לישיבה, ולפני שהתחלנו, כמה דקות אחרי שהתחלנו, נשמעו קולות מאוד משונים, מאוד משונים בשביל תל אביבי, והסתבר שזאת הייתה קטיושה. אחרי זה המשכנו את הישיבה במקלט, ויצא לי להכיר חלק מהמדע שעושים שם, וזה היה, הייתה הפתעה מאוד נחמדה. אין ספק שמגל התנהלה כמו קיבוץ קטן, כי התנהלה כל יום שישי ישיבה שדנה לא רק בענייני מגל, אלא בענייני הגליל כולו, וזה כולל בענייני קבוצת הכדורסל של הגליל. ההחלטות נפלו פה. כל מה שקרה לקיבוץ, אותו מודל הגיע למגל פחות או יותר. מיגל הייתה במשבר, בסוף התקופה של דן. מיגל הוקמה בזמן שהייתה לנו אופוריה בנושא של התפתחות האזורים. הקמנו באזור פעילויות שונות שהיום אנחנו נמצאים או בשלב שכבר סגרנו אותם, או בשלב שאנחנו נמצאים לקראת סגירתם. אם ירצו שיהיה מכון בגליל העליון, זה לא יוכל להיות על חשבון הקיבוצים. זה היום ברור לנו. היו ימים שהדלת הייתה סגורה, והיו אומרים לנו, היום אתם לא באים לעבודה כי אין כסף. אין לנו כסף. הדלת תישאר סגורה. והביאו את ארזי, והחבר'ה פה אמרו, הביאו את ארזי, שהוא לא הבין שום דבר בדברים האלה, הוא היה כאילו זר לגמרי, הביאו אותו בשביל לסגור את העסק. ארזי היה מגדיר את מיגל בתור נס שמתחדש כל יום ונס חנוכה פעם בשנה. למה נס חנוכה? למה שבדצמבר סוגרים את התקציבים. ואם הוא היה מצליח, הוא אומר, הנה, היה נס חנוכה. הוא אמר לנו, אל תחלמו בגדול, כי אין לי את הכסף, אין לי את האפשרות, ואנחנו יודעים שהוא עשה את כל המאמצים, הטריף את עצמו, כדי שהמקום הזה יעמוד. בניגוד לציפיות, הוא לא רק שהוא לא סגר את העסק, אלא הוא בנה תנופה לכיוון חדש ולהיקפים אחרים. למרות שהוא לא היה מדען, הוא הבין כל דבר, חקר לעומק כל דבר, ידע לייצג אותנו בכל המקומות, מבחינה מדעית, אקדמית, כל מה שצריך. הוא עשה תפנית, ואני עד היום לא מבין בדיוק איך ולמה הוא עשה את הדבר הזה. הוא התחיל לקלוט חוקרים, שבעצם התפקיד שלהם לא היה פיתוח חקלאי, אלא ביוטכנולוגיה. ובהדרגה הדגש עבר אל העניין הזה, כשהחלק החקלאי נהפך למו"פ חקלאי, שהוא היום חלק ממיגל, אבל הוא החלק הפחות משמעותי, אני אקרא לזה כך. תמיד היה פה אלמנט של חלוציות, המקום הזה שהוא כל כך מרוחק ממרכז הארץ. כל מי שהיה מגיע לפה היה מתפלא, היה מגיע פה לאזור תעשייה בקריית שמונה, שנראה כמו כל אזור תעשייה בערי פיתוח, ופתאום מוצא פה מעבדות ברמה של אוניברסיטה. שלום, מה שלומך? תלמידה לתואר שני בביוטכנולוגיה? כן. ובהדרכה של דוקטור סגולה מוצפי? יפה מאוד. אז דוקטור סגולה מוצפי הייתה תלמידה לתואר שני אצלי במחקר בפטריות. גם את הדוקטורט עשיתי כאן. הייתי הראשונה שבכלל הציעו לה דבר כזה כאן. היה ברור לנו שאם רוצים שהגליל יתפתח, הוא חייב להיות מבוסס במחקר ופיתוח. אני חושב שגדי הוא איש חזון
חזון גדול. והוא מהיום הראשון, היה לו את האמביציה לשלב בין המחקר לבין ההוראה, עם הרעיון שאולי יום אחד תקום אוניברסיטת הגליל. אמרתי שאני לוקח את הקמת ה... קראנו איזה בית ספר למדעים על עצמי, ונראה, הם שאלו אותי מה רוצה, אני אמרתי, אני לא רוצה כלום. להעביר מי ממכללה אזורית למכללה אקדמית, זה לא פשוט. הגופים האחראים שמו קשיים. האזור עוד לא הבין למה הוא רוצה את זה ולמה הוא צריך את זה. ונגד כל הסיכויים עמדו פה אנשים שאמרו, זה מה שאנחנו הולכים, ויש לנו חזון לעוד הרבה שנים קדימה, ודברים לא יעצרו אותנו כאן. וגדי דגני נלחם על זה. ההיגיון ניצח, ובסוף השתלבו הדברים. הוקמה החטיבה הזאת של סביבה וביוטכנולוגיה בשילוב אורגני בין מיגל לתל חי. אם גדי דגני בא ובמסדרון מבקש מאחד העובדים שהוא צריך ללמד בתל חי, אז זה ברור שעושים את זה לטובת העניין, כי זה טובת העניין. המעבדות הראשונות שנתתי לסטודנטים מתל חי, הם היו במעבדה שלי. זה לא היה, לא הייתה כיתה לעשות מעבדה. אני רואה בזה זכות לשלב את המדע עם ההוראה, עם האקדמיה, עם כל ההשפעה שיש לנו על כל האזור כולו. הוצאנו את המכללה הזאת ממצב אזורי למצב אקדמי. אפשרו לנו לפתוח את המגמה לביוטכנולוגיה. הייתה הראשונה בארץ והתחילה למשוך אליה סטודנטים. היום זאת פקולטה של מעל 1,000 סטודנטים עם תואר שני. וממנה התחילו לצאת חוגים נוספים כמו מדעי הסביבה ותזונה ומדעי המזון. ועכשיו גם זיאוטכנולוגיה. כלומר, הסיפור הזה מושך, אטרקטיבי. אבל צריך להודות שזה לא בא מתוך תכנון ממשלתי. אלא זה אנשים פה יזמו את המהלך הזה. וכיוון שזה דבר נכון, זה הולך ומתבסס. הצלחנו לשבת גן מסוים, ואנחנו רוצים באמת לבדוק את זה. איך קוראים לגן? איזה גן הצלחתם? גן שנקרא SOX3. כנראה שזה הגן העיקרי בקביעת המין בדגים. יש במיגל אווירה מאוד מאוד אינטימית וחברית, ונשארתי כבר 7 שנים. בניתי בית, התחתנתי, נולדה לי ילדה. שלום אוריק, מה שלומך? שלום לך, טוב מאוד. רציתי להראות לך שמצאתי את עבודת הגמר מסוף י"א. יפה מאוד. והנה המתנה שנתת לי פעם. לא, נכון. הבאנו תל אביב ואת ירושלים הנה, כדי לעשות פה קורס שבועי. תלמידים באו ולמדו מה זה מדע. ויש כמה תלמידים שכתוצאה מהעניין הזה, בסופו של דבר, הפכו לדוקטורים ולפרופסורים, וחלקם גם עובדים במיגל. תמיד מאוד רציתי לחזור ולעבוד בגליל. ולמעשה הקיום של מיגל עם תל חי גם מאפשר לעשות מדע ברמה הגבוהה ביותר, וגם אפשר לי, באופן אישי, לחזור הביתה. עברה עליי שנה מאוד קשה אחרי שחזרנו מהפוסט, חיפשתי עבודה בתחום המחקר. אמרו לי, תעזבי את זה, תעשי משהו אחר. הלכתי ללמוד עיסוי תאילנדי בתאילנד, וחשבתי שאני אהיה מסאג'יסטית ושאני אוותר על הדוקטורט ועל השנים של העבודה במחקר. הגיע הטלפון ממיגל ואמרו לי שמחפשים מישהו לנהל את המעבדה ל-in-vitro cytotoxicity, וככה הגעתי למיגל. זה נותן אופציה לאנשים שנמצאים באזור שעסקו, שסיימו לימודים לתארים גבוהים, להשתלב במחקר באזור, להתקדם. אני מרגיש כמו בבית, אפשר להגיד. מיגל זה דבר מופלא שהאזור הזה על מיעוט תושביו הקים לפני למעלה מ-30 שנה. והם עשו מעשה שלא עשו בשום אזור אחר בארץ. ובזכות התשתית הזאת, אני חושב שנגיע להישגים שאולי אנשים עוד לא מאמינים בהם, אבל אנחנו כבר רואים אותם. קודם כל, המחקר שלי מדליק. נתחיל מזה. הוא עוסק בהגברת ערך מזוני של צמחים על ידי הגברה של חומצה אמינית שבונה חלבון, ובעצם פותח שאלות מרתקות. למה בעצם הצמחים בחרו במהלך כל האבולוציה לייצר אותה בכמות כזאת נמוכה? זו שאלה מרתקת, ואנחנו מתחילים עכשיו להבין אותה. זה ניסיון של הכוונת השקיה, כלומר החלטה על מתי וכמה להשקות לפי צילומים תרמיים. מה שאנחנו עושים פה
זה בחזית המחקר, בסדר? אנשים בעולם לומדים מאיתנו, ואנחנו נחשבים היום, לדעתי, קבוצת המחקר המובילה בעולם בתחום הזה. אנחנו מתמקדים בנושא שיש לו משמעות ביבול. כתוצאה מזה אין בעיות באמת, או חלק מהבעיות בתחום הזה של האבקה והפריה נפטרו. כתוצאה מזה עלו היבולים. מדובר במיליוני שקלים בשנה. זו תרומה מאוד רצינית. פיתחנו גישה גנטית חדשה להדריך תאים חיסונים מסוימים להרוג תאים סרטניים. לפני כשנה פרסמה עבודה ראשונה שהצביעה על תגובה פנטסטית של כמה חולים. זו שמחה עצומה. אני חושבת שזה אחד הדברים הכי מדהימים, לבוא יום אחד ולגלות שחלבון שעבדת עליו במשך חודשים, מרגע שהוא היה בתוך חיידקים ועד הרגע שניקית אותו, ואז זרעת צלחות של גבישים, ובעצם אתה לא יודע אם יצא מזה משהו, ויום אחד אתה מגיע בבוקר ומגלה קודם כל גבישים כאלו יפים, ואחר כך אתה לוקח אותם ונוסע איתם למדינה אחרת, למקום רחוק, למאיץ חלקיקים בגודל של כמה קילומטרים, מקרין את הגביש הזה ומקבל תמונת דיפרקציה, זה אחד הרגעים הכי מרגשים. והחלום הוא, בסופו של דבר, אולי מישהו בעתיד יוכל לקחת את המבנה הזה, לעשות תרופה שתפתור מחלות, כמו מחלת הסרטן או סוכרת או מחלות אחרות. אנחנו עם מכון מחקר מצוין, שמצטיין במולטי-דיסציפלינריות שלו, שכימאי מדבר עם ביולוג ועם מיקרוביולוג, וביואינפורמטיקאי מדבר עם אנשי הסביבה, וכולם מדברים זה עם זה, בזה נהיה יוצא דופן. אנחנו נהיה יוצא דופן בזה שנבין שחלק מהתוצרים שלנו הם גם יישומיים, כי אנחנו צריכים להעביר לסביבה תוצרים כלכליים, אנחנו רוצים שהסביבה תהנה מאיתנו. חברת קולפלנט פנתה אלינו וביקשה בעצם שנעזור להם לייצר קולגן אומני בתוך צמחי טבק לצורך, זה נשמע הזוי, לצורך חלקי חילוף לבני אדם. פריצה דרך עצומה. אנחנו למעשה החברה היחידה בעולם שעושה את זה, ואנחנו בעצם בחוד החנית היום. התעשייה שלה יושבת ביסוד המעלה, בחממה גדולה, עם מכון הפקה גדול. רובנו בתור סטודנטים בתל חי עברנו במיגל בשלב זה או אחר. אנחנו בקשר רציף עם כל המרצים שלנו שהיו שם, שעדיין חוקרים במיגל. הקשר בין תל חי למיגל הוא מאוד מאוד הדוק. אחרי שהתקדמנו קצת במחקרי הפטריות שעשינו במיגל, בקריית שמונה, אזור הגידול היה כאן במעלה יוסף, והתחלנו לעבוד עם המגדלים. אנחנו התחלנו משני חדרים ליד הבית, שכל חדר זה 160-320 מטר בסך הכל. המגדלים פה התקשו להתמודד עם הבעיות המקצועיות. דן, מה שנקרא, סחב אותי לגליל. אז עבדנו, בוא נגיד, בשיטה של הסוס והמחרישה. ואנחנו עובדים היום מבחינה טכנולוגית, כמעט בטכנולוגיה הכי גבוהה בעולם. אם אתה רואה בישראל חקלאי, והוא כבר, אפשר לקרוא לו תעשיין, בתעשייה חקלאית, מצליח, ומספר איפה הוא התחיל ולאן הוא הגיע, ואתה אומר, יש איזשהו חלק לרעיונות ולידע שאתה היית שותף להם, אז שמחה גדולה. אני חושב שבמה שהושג פה עד היום, זה צריך להיות גאווה לכל האזור הזה, במידה מסוימת גם גאווה למדינה. העשייה מאוד מרגשת פה. ההזדמנויות שנתנו לנו, שאין אותן במקומות אחרים. את שלי בתור בן אדם, עשה את מה שצריך. קדימה במדינת ישראל, הכי טוב לא לשאול שאלות. התמיהה הזאת, רגע, אתה רוצה להגיד שאתה במיגל, במקום השכוח האל הזה שלא רבים במרכז יודעים בכלל שהוא קיים, אתה מאמין שתוכל לפתח את הדבר החדש הבא? כן. אני בעצמי, אני חושב, דוגמה אישית, אני התקבלתי כפרופסור עם ההישגים שעשיתי במיגל. במיגל כבר עושים דוקטורטים, אבל הם כולם באוניברסיטאות השונות. ולכן אני הייתי רוצה שהדוקטורט יהיה פה. זה החלום? זה החלום הבא.
אני רוצה לראות הרבה יותר חברות ספינוף שיוצאות כתוצאה מהמחקרים שלנו במיגל, שמתפתחות לחברות שנשארות בגליל. החלום הוא לראות את מיגל מוסיפה עוד 15 מעבדות בחמש שנים הקרובות, מוסיפה עוד 20 ומשהו חוקרים, וממשיכה הלאה בתנופה ומצליחה. מבחינתי זה בהחלט חלום אישי, זאת אומרת, אני גם לעשות מחקר וגם לעשות את זה בסביבת עבודה שבאמת יש לי סיי. והאיכות של מיגל הוא שמיגל הוא מקום נעים, מקום שאנשים לא דורסים אחד את השני. ואני מאוד מקווה שעל התכונות האלה אנחנו נצליח לשמור, כי כל האנשים שאנחנו קולטים או רוצים לקלוט, אנחנו קודם כל מעבירים אותם במסננת של איזה בני אדם הם. ואני מקווה שאנחנו בעוד מספר שנים לא גדול, נראה את עצמנו במקום מאוד מכובד, במדע לא רק בארץ, אלא בכלל בעולם. זה ההגשמה. וזאת הסיבה לעבוד פה. גם לנו כמנהלים וגם לחוקרים, לדעתי. ואז האוכלוסייה שמתעניינת בהגשמה היא אוכלוסייה מיוחדת ואיכותית. וזה הצ'אנס שלנו. שזה יהיו אנשים פה, רוב האנשים הם יהיו כאלה, ועם זה נמריא.